אוקיי, שלום לכולם, כאן שי מפאן גיימינג אייל, ואיתי פה היום אור וליאור, שאנחנו... אור, תגיד שלום. שלום. וליאור, תגיד שלום. שלום. אוקיי, אז היום אנחנו מתחילים survival במיינקראפט, הישרדות. אור, לך תחצוב עצים. אני גם, אבל אני בונה את הבית, אור, רק שתדע. אתה גם ככה לא אוהב לבנות את הבית. יש פה פרות. כן. תכינו חרב. אז קודם כל, הנה אני... תכין חרב. תכין חרב, אני אכין פיקקס, או שאתם תכינו פיקקס, כי אני עכשיו אוסף עצים לבית. אז אתם תדאגו לכל הכלים, והבית כבר נעשה בפרק הבא, אבל הפרק הזה אנחנו מתחילים לשרוד, שזה גם הולך להיות השם של הפרק, ואנחנו גם משחקים על 1.8, ככה שזה הכי טוב. תראו את הסקין החתיך שלי. What the fuck? איזה לאג היה לי! אור, איזה לאג היה לך? לאג שהיה לי שולחן עבודה ביד ולא ראיתי. גבר. גבר. אתה גיבור. כן, נכון, אור, למה אתה גיבור כזה? צריך לתת לך פרס, מה זה? טוב, תראו, כמו שאתם רואים, יצאנו... אני הכי פיקס. שתקו רגע, כמו שאתם רואים, יצאנו במקום די טוב לבנות הבית. יש לנו שם פרות, שזה אוכל, הנה פרות. עצים, מלא עצים, שם יש לנו מין חול. יש פה נהר עם חול, שאולי גם שם יש כמה חיות, וגם ערים, אולי שם פחם. אבל בקיצור, מקום טוב. אני חוצב לי אבן. לנו סליחה. ואנחנו רוצים בסדרה הזאת להגיע לדרקון, ושפה נסיים את הסדרה. לא? כן. מה קרה? לא נסיים בדרקון את הסדרה. אז מה? נמשיך. לא, אור, מסיימים את העונה הראשונה בדרקון, אבל אל תדאג, אני אבטיח לך שיהיה עונה 2. אור נורא אוהב את המיינקראפט. וגם זה שפתח את השרת הוא ליאור, אז כפיים לליאור, ותודה ענקית. כל הקרדיט. אני צריך אוכל, נו תראו. נו אור, תכין כבר חרב. אני מפוצץ בלאגים. טוב. אני לא יכול לעשות כלום, אני מפוצץ בלאגים. אז תנסה לתקן אותם, יש אפשר בהגדרות. תנסה לתקן אותם בהגדרות. ליאור, זה שאני לא ארביץ לך. כבר לא מסתכלת עליך. מוזר, אני זה שצריך להיות בלאגים, כי אני עוד עם התוכנת צילום, אבל תפוח, וואי. יש לי צליחת FPS. אוי, חבל. וואו, סקן שלי. אני חולה על הסקין האורז שלי, אבל אני מקווה שזה לא יהיה, אבל ניסינו לפתוח שרת מקודם ולצלם איתו, אבל אז אחר כך עברנו ל-1.8, ובשרת הזה, וכשהיינו מתים, אז פשוט הסקין שלנו היה נעלם. האחרים היו רואים את הסקין, אבל אנחנו לא היינו רואים את הסקין שלנו. אז אני תהנו מהסקין שלי עד שאני אמות, ככה לא תראו אותו. אבל בסרטון הבא, אם אני לא אמשיך אותו ברצף, ואני אצא מהמיינקראפט ונגיד... שמישהו עושה אליי טיפי. למה אור? למה? אני עם עצים, כיף לי בחברת העצים. לא, וואי, אם אתה רואה מה מצאתי עכשיו, כאילו כולה שטוח. כאילו מפה עכשיו חתוכה. מה קרה? מה יש לך? הפעלתי את הסופר סיקרט סטינגס הזה. טוב, תשמעו, יש לי כבר 2 סטאקים של עץ, שהשתי סטאקים האלה יהיו בשביל הבית, ואני חוצב עוד עץ שיהיו לנו, לא יודע, שיהיה. לא, זה לא טוב. מה קרה, ליאור? אתה רוצה אני אעצור את הסרטון ונחזור אליהם כשזה יסתדר לך משהו? לא, אני קצת בלאגי בגלל הסופר סיקרט סטינגס הזה. זה משנה לי את כל האיכויות של המיינקראפט. אוקיי, אז כמה עצים כבר יש לנו? פשי, עצים גדולים, בדרך כלל זה 4. טוב, נאסוף עוד 3 סטאקים. שיהיה. אני רוצה להוכיחה בינתיים אתם תאספו עצים. אני אוסף עצים, אור. למה אתה עושה? לא, מצאתי את האבנים היפות האלה. מגניב, קח אותם, שיהיה לנו לראות לבית. כן, זה מה זה יפה. אור, כמה קובלסטון יש לך? כן, כמה יש לך? אני צריך אוכל. אני גם. שי. יש עליי 10 אוכל. שי, בוא תראה מה מצאתי. רגע, אני אעשה לך טיפי. למה? וואו!
תסתכל כמה פרות. אור, מצאנו קניון. חכו, הנה, נסתכל. לא, אל תסתכל עלינו. הוא לשפע פה. אבל איפה המקום ההוא שהיינו? הנה אתה, אור, אני רואה אותך, אתה ליד לava, נכון? הנה השולחן עבודה שלי. איפה הוא? אני צריך אותו. את סתמי את הפה שלך, את ידבע את אחד. על מי את מסתכלת? בואי, אני צריך את האוכל שלך. טוב, אני רוצה ממפה פחם. אל תזוזי. ימניקית. שי, בוא אליי רגע. רגע, אור, אני הורג את הפרה הזאתי. וצריך להכין תנור. אור, אני מקווה שאתה מוצא פחם. הרגתי אותה. היא הביאה רק... אני אביא לך חרב. היא הביאה רק... וואלה, אני אביא לך חרב. יופי, יש לך חרב? יאללה, מהר. רגע. מקובלסטון. מקובלסטון זה מצוין. הנה, אני רואה אותך, אור. Everybody gets now. שתגיע מהר. יואו, אני בא. אוקיי, תודה. לקח אותה? חבל שאי אפשר להשתגר לפרות. כן, אני משתגרים לפרות. הרי יש לי במיינקראפט התהפכה. הנה הקרפטינג טייבל. הנה הפרות. המיינקראפט שלי השתגר. אם תרצה שאני אעצור את הסרטון ונחזור אליהם, אז תגיד. לא. מצוין. אוקיי, אבל לא, צריך קובלסטון בשביל זה. יואו, שי. נו, אני לא אזכיר של קובלסטון. נו, אז תיקח, יא מטומטם. שי. מה? נכון על הטלוויזיות של המרובע של פעם רואים כאלה פסים? נו. אז עשיתי בהגדרות סופר סיקרט סטינגס וזה עשה לי את זה ככה, איזה יפה זה נראה. יש פה מנהרה, חבל שאין לי לפידים עכשיו, הייתי הולך אליה. אני לא רוצה סתם להסתכל. יכול להכין? עזוב, אור, בוא נשתמש בפחם כדי לחמם את הבשר שיש לי. אני מכין לנו קרון. חוצב לי את האבנים היפות האלו. חוצב לי אור, אבל אתה צריך להביא לי אותם כי אני אחראי לבית. אז אני אעשה את האבנים היפות האלו שעושים מהם. טוב, תעשה. אוקיי, הנה עכשיו אני אעשה. שחור לבן. איפה הקרפטינג טייבל? וואו. שאני עוד מעט אעבור למחשב נייח. כן, אור עוד מעט עובר למחשב נייח. ואז יהיה לך גם עכבר יותר נוח מהעכבר המעצבן שיש לך. וואי, עומד לרדת החושך. אז תקנה איזה עכבר אלחוטי. כן, אמרתי לו שיקנה. אבל... אני ככה. אמרת שתביא לי. אבל אני לא מוצא את שלי, אור. מה אני... שכח? אוי, באמת. שאם אתה רוצה את האבנים היפות האלו, תשגר אליי. לא צריך עכשיו... אור, אני צריך קובלסטון. אני משתגר אליך בשביל קובלסטון. מה זה האבנים היפות האלו? אני אראה לך אותו, אל תדאג. תביא לי קובלסטון. מה זה? הנה, קח את הפיקקס, תחצוב לך. טוב. ויש קובלסטון כך. תביא את השש קובלסטון. תביא לי את האוכל שלך, אני מחמם. איפה יש לך תנור? איפה יש לך תנור? הנה. יש לי פה עץ, אתם צריכים? אל תדאג, יש אצלי מספיק עץ. הנה, יש פה שי. מצוין. טוב, רגע. תשים את הפחם. אז שמת מה? תביא לי את החרב. תביא לי את החרב. רגע, אור, אני חוצב את האבנים היפות שאפשר להכין מהם. את החרב. הנה האבנים היפות. תביא לי חרב. זה פחות יפה, אור. זה לא האבנים היפות. זה לא, צריכים לא, כן, אני יודע, עכשיו עשיתי. זה לא היפות, אבל זה יפה. זה אהבתי. רגע, אני צריך להגיד, נעשה 4. אוקיי, אני צריך ביוט. בוא תסתכל מה אני מכין לך. הנה. איזה ביוט מיוחדת. הנה, זה יפה. זה מאוד יפה. אולי זה. רגע. זה איך עוד ביוט. אוי, נו פאקינג תקשיב. לא, זה לא זה. טוב, נו, נעשה את זה, מה אכפת לי. טוב, צריכים מקום מחסה, כי אני היחידי פה עם חרב. שאני הכנתי. תסתכל איזה דיוט מיוחד. אוי, סתמי את הפה שלה. בוא אליי. מה דירט עכשיו? בוא, יש איזה סטייקים מוכנים, למה אני עוד שנייה הרעב יתעלל בי. כן, נראה לי. תסתכל איזה דיוט מיוחדת. זה לא דירט מיוחדת, ידבע. זה לא דיוט רגיל. רגע, למה לא? נעשה את זה ככה. ליאור, תשתגר אליי, יש לי פה סטייקים, בוא תאכל.
ואני לא צריך אוכל. איזה קטע. איזה קטע. אני צריך. קחו. כרטיס קיצור. תביא לי אותו. אוקיי, מצוין. שי, תביא לי פיטקס. פיפקס, קח. פיקקס. הוא סתם, הוא אוהב לעשות את השמות האלה. מה זה? פיטקס. מה זה האבן הזאת שדומה לחצץ? רגע, שנייה. האמת שאין פה את האבנים היפות שזה... אבל תראה, זאת אבן יפה. רגע, שנייה, בטעות צחקתי את זה. אני שומע. זאת. הנה הזומבי הזה. תראה. תזהר. שיט, אני רואה. פאק. שימו עליי מים. אין עליי מים. לי אין. קפוץ. מה אתה רוצה, אתה יא מניאק? הוא ראה אותך, הוא רוצה להתחיל איתך, הוא אוהב אותך. אין לי אפילו חרב. אוי, סתום את הפה, קשה להרוג אותו בלי חרב. אתה מטרטר אותי, שי. יופי, לא נשרפת, בוא תראה, ליאור, תרים את הראש מהרצפה. תסתכל. יאו. אתה רוצה לשגע אותי היום. תראה. קחו חרב. מצוין, חרב. היא באה אליי. ליאור, בוא. רגע, יש לי פה חרב אחרת, קח ליאור אז. מה זה האבן הזאת? קח ליאור. הנה, מאחוריך. שיט, זה בא אל אור, תביא לו. טוב, תשמעו, נראה לי שנחכה עד אור היום, ואז נתחיל עם הבית. כי אני רוצה לעשות את הבית שם, אבל אנחנו רחוקים מאוד משם. מה אתה נדחף תמיד אתה? ליאור, בוא תיקח חרב. ליאור, קח חרב. ליאור, חרב. טוב, אתם רוצים להתחבא פה, שאנחנו לא פחדנים? אני לא פחדן, אתם פחדנים, אני הולך ללכת. בואו נהיה ליד הלבה. כן. נגיד. עכביש. בקריפר. זה לא כזה. הקריפר לא שם על הלב, עכשיו הוא שם על הלב. קריפר הוא נכנסתי לב, איזה כיף. אור, תבוא אלינו. נגד. יש פה את ה-HP של הזומבי שהרגתי. תביא, תנו למה. שיט, בטעות אמרתי HP. אני צריך להגיד XP. הלאה, למה? פאק, שתי מכשפות! יש פה שתי מכשפות! איפה אתה, ליאור? מה? תסתכל רגע פרטי. רגע, שנייה רגע, אני כבר חוזר אליכם צופים. עזרנו אליכם, היה לנו קצת בעיות, אבל הנה אנחנו אותו מקום. בחשיבות לא ליד התנור. למה הם באמת לא היו, עכשיו הם היו ליד התנור. פאק! הנה הם! הנה! המניאקית הזאתי. אין לי מורל, אור! אתה מורל, אני אקח את הדברים. לא, מטומטם, אל תיקח לי שום דברים, חכה, אני מקווה לא למות. עכשיו זה יפיק לך, זה פשוט מוריד לך מלא. זה מוריד לי מלא חיים, אבל זה לא יהרוג אותי. אור, תיזהר מהמכשפה השנייה. זה בדרך כלל משאיר הלב שתי דברים ככה. טוב, אז אני אוכל. ונכנסתי. להתחבר. הנה, זה השאיר אותי על חצי לב. איך גם אני? אני לא הייתי בשרת אפילו. מה? אני לא הייתי בשרת אפילו, איך אני מקבל את המקום? לא יודע, אולי הוא עלתה כשלא שמת לב. איפה אני יודע? לא יודע. טוב, העיקר שלי זה הפסיק. אבל יש פה עוד מכשפה אחת מסתובבת, המניאקית הזאתי. היא הביאה לי גלוסטון. אחד. למרות שהיה פה... רודפים אחת. מה המניאק הזה רוצה? קח, אור, אתה רוצה את הגלוסטון? תביא לי גם אוכל. אוכל? קח, הנה. הנה היא! את מניאקית, את יודעת את זה? היא עשה לי האטה! היא עשה אותי! שי, תשמור עליי כשאני איתי. תסתכל, אני רץ ואני איתי בטירוף. אני על הפרות שומר, סתם אני לא.
And this is my... פאקינג עכביש. איפה הוא? קח לו את הקורי עכביש. נכין כבר חץ וקשת עוד מעט. איזה באסה זה כבר ככה בלילה? יש שיט. לא, למה יש אצלך רעש? כי אח שלי כזה. קריפר! אני איך אתה נשרף, ליאור? מה למה זה? אוי. לא שמתי. לא היה לך כלום עליך? היה לי. הנה כן, החרב שלך. איפה אתה? תתגר אליי. פאק קריפר רודף אחריי, תשגר אותי ענק. טוב, רגע. סתכלו איזה מגניב עכשיו. רואים את הסקין שלנו בטאב. מגניב. בוא, ליאור. רגע, כך חרב היה פה. שהשתגעתי לך, קריפר רדף אחריי. לא להרביץ עלי השתי לבבות, אני מתחבא. תביא לי את כמה היה לך? היה לי 2 סטייקים, או 3 סטייקים. 3, נכון היה לך? רגע. אני סוגר את עצמי פה. קח, הנה, קח עוד אחד אפילו. תזכרו להוציא אותי מתי שיהיה בוקר, טוב? מה זה? וואי. זה קשה בלילה. איך הבלוק של אור עוד פעם אתה, וואי. מה עוד פעם אתה? בכלל לא היית פה עדיין. איך הבלוק של אור לא התפוצץ? איזה? לא יודע. כנראה שבלוקים חסינים מפצצה. מאיפה אני יודע? אני לא מכיר את הבלוקים האלה כל כך. לא הבנתי איך התפוצץ פה קריפר ובסקל. לא יודע, משחק... עולה אור, איך אני אוהב את זה, יאללה, ואני רוצה להתחיל לבנות את הבית. יותר מדי כבר מפלצות ראינו לפרק אחד. למרות שאת הבית אני רוצה לבנות בה. הרגו אותי! אז אתה יודע איפה המקום, אבל... בוא, אני משגר אותך. אני יודע שהרגת אותי. הוא לא הביא לי כלום. איזה קריפר, מה אני אראה? אתה אופי? טוב, אני מחפש את המקום שרציתי בו לבנות את הבית, פשוט התרחקנו ממנו. הנה. אתה אופי או לא? אני אופי. אז שתגר אליי. לא לקחתי לך כלום. טוב, אני אשאיר אתכם במתח. מה אתה רוצה עד בא אחד? אל תעצבן אותי. פאק! חשבתי שאני יכול לנצח אותו. איזה באסה. טוב, מה אכפת לי? הם לא מורידים כל כך הרבה. רצתם את הפעת. בוא'נה, יש פה מלא פרות. והנה הקניון. גם הקניון מלא בפרות. מה זה? יש לנו פה כניסה לקניון. אני מפחד שאיזה מפלצת תבוא לי מאחורה ותפיל אותי. למה הן מסוגלות לעשות דבר כזה? הן מניאקות. יש להם מומץ. גם פה יש חול. טוב, אני אכין לי שוול עוד מעט. אני מכין לי שוול. איפה הגרפטינג טייבל? איפה הגרפטינג טייבל? היה 2 שהכנתם, לא? כי אתם באים? או שהיה 1? אני הכנתי. אני לא רוצה לבנות את הבית ליד הקניון, אז לכן אני בונה אותו שמה, אבל הקניון יהיה ממש ליד הבית. תשמור את המיקום של הקניון. הקניון הולך להיות ליד הבית, כי אני הולך לעשות את הבית פה קרוב, כי זה מקום יפה פה. מה זה עבר? הנה, זה אני מסמן לי פה. אני לא אתחיל לבנות את הבית עכשיו, אני פשוט אסמן לי פה בעץ, שפה אני הולך לבנות את הבית. אבל רגע, אני בודק כמה אנחנו מצלמים ואני אחזור אליכם. אוקיי, 18 דקות, וואי, יש עוד הרבה זמן כי אנחנו רוצים לעשות פרק של 25 דקות. אז אני בינתיים הולך להכין לי כלים, גרזן, פיקקס, שלחתי לך הודעה פרטית, ראית? רגע, מה זה? יש לי את זה פה, נעשה ככה. וואי, תראה זה יפה. מה? דיבור לכל השרת. מגניב, יפה. מה הוא עושה? דיבור לכל השרת. כאילו, אפשר לדבר ביחד. מה הפרח הזה עושה אצלי? יש פה גם הודעות פרטיות. זה בסדר, נשמור את זה, זה לא צריך. טוב, סטאצ, יש פה סטאצ. לא, רגע, איפה הגרפטינג טייבל? למה אני על התנור? הנה הגרפטינג טייבל. כמה... הוא התפוצץ. אוקיי. רגע, שנייה, אני צריך מקלות. אני מכין אדמה מוזרה. בואו תסתכלו את האדמה מוזרה. מי שרוצה לראות אדמה מוזרה, יסתכל פה. ונכין שוול.
תסתכלו, הנה זהו, אדמה זה כל מה מוזרה. שצריך בינתיים. הנה אדמה מוזרה, תסתכלו, בואו תסתכלו אדמה מוזרה. עשיתי את הדיפיקולטי על איזי. כן? רגע, אבל על מה אני? רגע, איפה אני בודק את זה? וואי. בלבל לי המוח. עכשיו זה על ארד. הנה רגע. סתם. לא. זה על אני איזי. מוריד את זה מהארד. לא, אל תעשה את זה על תעשה- ארד. אני על נורמל. נעשה את זה נורמל. כן, תעשה את זה נורמל. רגע, הייתי על נורמל פה. הנה נורמל, נורמל. איפה הנורמל שלי? אני נכנס ללאבה ובורח. כנס. בוא אני אעזור לך. אוי המוניאק! תברא... מה? אתה אידיוט? למה לא ברחת? הנה. תודה לאל. טוב. ג'וני גייב... גבר 2001 ניסה לשחות בלאבה כדי להימלט מג'וני גייב. כך, זרקתי לך את הדברים שלך, זה מה שקיבלתי. הנה, זה נראה לי. אור, אבל למה לא זזת? כי הרבצת לי! נו, מה הקשר? היית יכול... הנה, זה היה יפה. אני אקח כאלה. רצית ללכת במלא עליו. זה היה יותר יפה. מה אתה עושה שי? הנה אור, מצאתי את הלבנים היותר יפים. אני מחפש לנו ניקח כמה לבית. אני קודם כל צריך לעשות אותו מעץ, ואז אחר כך אני אדע איפה להוריד את העץ. אני יודע כי אחר לראש כך אני סתם העם, מתבלגן. זה סתם מבלגן אותי. אני צריך פיקק 7. אבן? לי יש אבן. תכין לך, מה הבעיה? קח פה... רגע, פיקק 7. רגע, שנייה. איפה בדיוק הקרפטים? שנייה, אני אכין לך, אל תדאג, רגע. אני רואה מפה, מאחורי התמונה. כן, הנה. עץ. ג'וני, הנה, ג'וני. אה, רגע, אני אכין לך. אופס, רגע. הנה, יש לי 2 מקלות. קח. טוב, יאללה, בואו נשיג משאבים. אני מחפש לנו פה מושבים. יאללה, אני טוב. על פסגת ההר, אני חוצב לי קובלסטון כדי להגיע לפסגת כמה ההר. יש לי כבר? אז אני בינתיים מחפש 28, לנו פה נעשה עוד מנהרה. קצת. אם אתם רואים פחם, קחו, כי אני צריך לפידים. לי יש לפידים. אוקיי, שנייה, בוא אני- תעזור לי, אני חופר פה מערה ליד. יאללה, בוא, יש לי 16 לפידים. אולי יש שם דיימונדס. וואי, דיימונדס על ההתחלה זה כבר פצצה. איפה אתה? הנה אתה. כן, אבל חכה. יום נתתי שלג. לא, אני שומע מלא זומבים. כן? לא יודע, הסאונד שלי לא ממש עובד. בוא נחפור לצדדים. הנה, מנהרה. באמת? כן. יאללה. שיט. מה זה? שיט. יש שם פחם אבל. אור, מה אתה עושה פה? תסתכל, שי, יש פה עוד המשך. אז בואו נלך מפה קודם כל. בקריפר, פאק. בקריפר. מה אתה עושה אור? פאק, הוא רוצה אותי. לא, הוא רצה אותך, ג'וני. אוי, מה? תרחיק אותו. לא, הרגתי אותו, אל תדאג. שי, תעשה לי טיפי אליך. חכה, אני אגיד לך מתי לעשות לי טיפי אליך. אוי, נו, גם כן אתה. כי אני לוקח לנו גרפטין טייבל. נו, לעשות. אם נמצא... טוב, כשתרצה שאני אעשה לך, תגיד. אוי, לא, אוי, נו, באמת, עוד פעם. לא אתה, דווקא אתה. די, נפלתי אני יוצא למטה. מה, איך נפלת ללמטה? שנייה, אני חוזר. תביא לי זר. מתי הבאת? אבל מזל שלא בקתי. הנה אתה, אני רואה אותך. טוב, אור, לעשות עליך טיפי? הוא לא בשרת. למה? נו, באמת. עכשיו. אני לא רוצה לחרוג מהזמן צילום, אז אני... כי אחר כך לוקח לי יותר מדי זמן. אמרת זומבי תוקף אותי! בסדר, הבנתי שזה בגלל שהיית לחוץ. איירון. מצוין, איירון. רגע, אני משתגר אליך, ג'וני. למה? מה תהיה זוכר? כי אני רוצה לבדוק מה יש שם למטה, לעזור לך גם. אבל למה להשתגר? תבוא... זה טוב, איירון. קח 8 איירון בוטו. איפה אתה? טוב, אני לוקח פה פחם, זה יעזור לנו פחם. רגע, אני נותן לך פחם. שיט.
מה נפל פה? יש! מה נפל מה פה? נפל פה? אני ראיתי משהו נופל מלמעלה. גם... זה אתה נפלת אור? ולמה אמרת יש בדיוק? כי לא מתת מהנפילה? יש פה משהו? יש שם משהו, אבל רגע בוא ניקח את הפחם. רגע, שכחתי לראות מה הזמן צילום. שנייה חוזר. אוקיי, אז הגענו לזמן צילום האפשרי, מה שאנחנו רוצים לפרק הראשון. כי בא לי כבר את הפרק השני להתחיל לבנות בו בית. זה עבר מהר, אנחנו את הפרק השני כבר נתחיל למעלה, בחוץ, אם יהיה משהו מעניין במנהרה או דיימונדס או משהו כזה, אז נתחיל את הפרק במערה. אנחנו לא מרמים דבר כן, שם. אנחנו לא מרמים, לא לוקחים מקריאיטיב. טוב, אז כאן היה שי מפאן גיימינג IL וסרטון חדש, סדרה חדשה, ואיתו אור וליאור. תגידו שלום לצופים ונתראה בפרק הבא. קודם כל תגידו שלום. ביי, ביי, זה גם ביי. יאללה ביי. עשיתי